שלום, אני ריף כהן, אני מוזיקאית, חיה כרגע בתל אביב. אני באה מבית ממוצע צפון אפריקאי, משני הצדדים, אבא טוניסאי מג'רבה ואימא מאלג'יריה, שגם נולדה באלג'יריה. זו תמונה של סבתא פורטונה, זכרונה לברכה. שהיא מג'רבה, וזו התמונת פספורט שלה, שהייתה בת 16, שהיא עלתה לארץ, ושמתי את זה בעטיפה של האלבום, וזה חלק מפוסטר שטליתי בכל תל אביב. אני מופיעה בכל מיני מקומות בעולם, גם באירופה, גם בטורקיה, יצא לנו להיות בירדן, בפריז עצרו אותי מרוקאים ברחוב, ואמרו לי, אה, hey, ריף כהן, ושאלו... את אחת הצופות שלי עם בורקה, שאלו אותה, את יודעת שהיא ישראלית? את יודעת שהיא יהודייה? אז היא אומרת, כן, אני יודעת, אבל לא, זה לא משנה לי. היא יכולה להיות גם ספרדיה, אני אוהבת את המוזיקה שלה. <מח> אני מרגישה שזה לא איש הוא פוליטי בכלל. מדובר פה במוזיקה, בתרבות, בכיף, באיזושהי הבנה כזאת, קריצה אחד ממשלי. כשהופענו בירדן, אז איך שהתחלנו את השיר, ישר היה שייח שהתחיל לרקוד דבקה והרים את כל המופע על ההתחלה. <laughs> וזה היה ממש מרגש וכיף, ועשינו שם מסיבה עד שלוש בבוקר. גם יצא לי לנגן עם נגנים אלג'יריים ברברים בטור שעשיתי באירופה, ולמדתי מהם המון. toi car la musique c'est la loi